מזמין את פרופסור רפי קרסו, מנהל המחלקה הנוירולוגית ומרפאת הכאב במרכז הרפואי לאליאפה בחדרה, מרצה בחוג המשולב באוניברסיטת בר אילן, בבית ספר לרפואה של הטכניון בחיפה, במכון וינגט ובמכללת שערי משפט. בבקשה. תודה רבה לכולם. אני קודם כל רוצה להודות למגמה השיקומית ולחטיבה לפסיכולוגיה שיקומית ולקליניקה ולהפי שהזמינו אותי להיות פה היום. אני קשור לאוניברסיטת בר אילן רק כמה שנים, 37. לפני 37 שנים התחלתי ללמד במחלקה לפסיכולוגיה, קורס של פסיכולוגיה פיזיולוגית, לאחר מכן לתואר שני קורס של מחלות מערכות העצבים והבחנות נבדלות בין תסמונות נוירולוגיות ופסיכיאטריות. עבדתי באופן קבוע ביחד עם פרופסור שלמה יהודה במעבדה לפסיכופרמקולוגיה, ורוב העבודות שלי במדע בסיסי קשורות למקום הזה, ואני שמח להיות פה. בשני הדברים אני רק רוצה להגיד לגבי כאב, שאני אומנם נוירולוג, אבל חלק גדול מהעבודה שלי היא עבודה עם חולי כאב. ואם אנחנו מדברים על כאב, אז אולי כאב זאת נקודת המפגש המדויקת ביותר בין גוף לנפש. גוף ונפש, אנחנו היום יודעים שאין הבדל בין גוף ונפש, והגוף ונפש הם יחידה אחת, מאז אותו חטא קדמון של רנה דקארט, הפילוסוף הצרפתי, שהיה הראשון שהפריד בין גוף לנפש. אבל גוף ונפש זאת יחידה אחת. ואדם שעוסק בריפוי, אדם שעוסק בטיפול, ולא משנה אם הוא רופא או מטפל או פסיכולוג, שלא מבין שהגוף והנפש היא יחידה אחת, לא יכול להצליח במקצוע שלו. חשוב נורא להבדיל בין a science of medicine או a science of psychology וה-art of healing, האומנות של הריפוי. וחלק גדול מהאומנות של הריפוי בא דווקא מהצד של הפסיכולוגיה. כי פסיכולוג טוב, בואו נגיד רופא, שיש לו הבנה, ידע, ומטפל במרפאת כאב, ואין לו פסיכולוג לידו, ואין לו כלים פסיכולוגיים, לא יכול לעזור לחולה. אדם שיש לו את הכלים הפסיכולוגיים, ויכול להיות הכאבים הקשים ביותר, יכולים להיות כאבי סרטן, יכולים להיות כאבים של עצביים, המרכיב הפסיכולוגי הוא אחד המרכיבים החשובים ביותר. מהו כאב? קשה מאוד להגדיר כאב. כאב זו תחושה, הגדרה הגרועה היחידה או הכי טובה שישנה. כאב זו תחושה לא נעימה, שכאשר היא מגיעה למודעות, היא מתפרשת כמסכנת את הרקמות. כלומר, חייבת להיות קוגניציה, חייבת להיות תובנה, חייבת להיות הבנה שאולי זה מסוכן, אולי זה מזיק, כדי שתתפתח התנהגות הכאב. אנחנו צריכים להבדיל בין גירוי כאב, תגובת כאב והתנהגות כאב. גירוי כאב הוא גירוי שלא אומר שום דבר. חייל יכול להיפצע במלחמה, לקבל כדור ברגל, להמשיך להילחם מבלי שהוא מודע בכלל שהוא נלחם, שהוא נפצע, עד שמישהו אומר לו, משה, תראה, יורד לך דם מהרגל. ואז הוא מתחיל לפתח את התנהגות הכאב. התגובה וההתנהגות. אם אנחנו מדברים בפיזיולוגיה, בפיזיולוגיה ישנה קורלציה ישירה בין גירוי לתגובה. גירוי חזק מביא לתגובה חזקה, גירוי חלש, תגובה חלשה. אם אני אעמעם עכשיו את כל האורות באולם, הישורים של כולם יתרחבו. אם אני אשים פרוז'קטורים מול העיניים, הישורים יתכווצו, וישנו מתאם, ישנה קורלציה מדויקת בין הגירוי לתגובה. לא כך שמדובר בכאב. אין שום קורלציה כשמדובר בכאב בין גירוי לתגובה. כאב קטן יכול לבוא עם תגובה דרמטית, כאב גדול יכול להגיע בכלל בלי שמרגישים אותו. מה שמשפיע או מה שחשוב זה הסט הפסיכולוגי שמאחוריו. אפשר לתת שיעורי בית? יש מוסד המכובד יותר או פחות, וסליחה על הדוגמה, שנקרא סקס בוטיק. אם תיכנסו בחוץ לארץ, בארץ הוא יותר מתון לסקס בוטיק, ואגב זה מומלץ מבחינה פסיכולוגית להבין את זה, כשאתם נכנסים פנימה ישר שמאלה למעלה תראו שתי אותיות, SM, סאדו-מזוכיזם. תראו שם שוטים ומגלבים ומצלפים ועזיקים ומכשירי עינויים, ותשאלו רק רגע, אם זה כאב מהי הנאה?
או אם זו הנאה, מהו כאב? האם כאב והנאה נמצאים בשתי הקצוות של הסקאלה, או אולי הם באותו צד של הסקאלה? מי לא אוהב מסאז' קצת כואב? כלומר, גם בכאב ישנה הנאה. ברגע שהכאב עובר גבול מסוים, או ברגע שהוא מקבל אינטרפטציה אחרת, אז ההתנהגות היא התנהגות של כאב. ואז יכול להופיע הסבל. כי סבל הוא פונקציה יותר נפשית. כאב זה גירוי שהוא גירוי פיזי, שלא תמיד תלוי לאן אנחנו מנבדים אותו, לאן הוא הולך. כשאנחנו מדברים על כאב באופן כללי, אנחנו מבדילים בגבולות של כאב. הגבול הראשון הוא הגבול היותר פיזיולוגי, והוא נקרא סף או threshold. threshold או סף הוא הגבול שבין תחושה לא נעימה לתחושת כאב. אני מתחיל בגירוי מסוים, הגירוי יכול להיות בשלב ראשון אפילו נעים, הוא הופך לי פחות נעים, פחות נעים, עד שאני אומר, אי, כואב לי. הגבול שבין תחושה לא נעימה לתחושת כאב זה הסף. אבל גם שכואב לי אני יכול לשאת את הכאב, אני יכול לסבול אותו יותר ויותר ויותר, והגבול שבין תחושה לא נעימה או תחושת כאב לתחושה שאני לא יכול לסבול יותר את הכאב, זוהי הסבילות. וסבילות היא הגבול הפסיכולוגי. עכשיו, אין ממש גבול חד בין סבילות לבין בין סף לבין סבילות, אבל אלה הם שני מושגים שמגדירים פחות או יותר את החלק היותר פיזיולוגי ואת החלק היותר פסיכולוגי, למרות כפי שאמרתי שגם בסף יש חלקים מרכיבים נפשיים וגם בסבילות ישנם כמובן מרכיבים פיזיולוגיים. אני זוכר שהייתי רופא צעיר, עבדתי בבית החולים איכילוב בתל אביב, ובחדר מיון מדי פעם היו מגיעים המדור המרכזי של המשטרה עם כל מיני פושעים. אז היו מכשירי הוקי טוקי גדולים שהיו משדרים השוטרים למרכז. זה היה האמצעי היחידי שלי להבדיל מי הפושע ומי האיש מהמדור. הם היו לפעמים נראים אותו דבר, היו עזוקים אחד לשני בעזיקים. ולא פעם אני זוכר, היו מביאים פושעים פצועים שהלכו בקרבות סכינים, שנפצעו עם בקבוקי בירה על הגולגולת והיו צריכים לפתור אותם. אנשים שהיו אלימים וחוו אלימות. והייתה מגיעה אחות עם זריקה של טטנוס טוקסואיד, ומחת דקה שבקושי רואים אותה בגודל, באורך של חצי סנטימטר, היו מתקרבים עם המחת והגיבורים הגדולים היו מתעלפים. כלומר, המרכיבים הפסיכולוגיים הם מרכיבים מאוד מאוד חשובים. הם חשובים לא רק בהתנהגות שלנו, אלא גם בתחושות שלנו. אנחנו מפרידים בין כאב חריף או כאב אקוטי לכאב כרוני. כאב אקוטי הוא כאב שנמשך תקופה מסוימת. עכשיו, התקופה ישנם שינויים בהגדרות. פעם הגדירו כאב אקוטי ככאב שנמשך 3-6 חודשים. ומעבר לשלושה חודשים או שישה חודשים, שיש לו כאב שאין בו הפסקה, אני חוזר, שאין בו הפסקה, אז הוא הופך לכאב כרוני. היום אנחנו יודעים שזה לא כך, היום אנחנו נוהגים יותר לדייק. אנחנו אומרים כאב שנמשך מעבר לזמן הצפוי שהוא יימשך. למשל, אדם עובר ניתוח בטן, עובר ניתוח הרניה או ניתוח פתוח של בטן, סביר שבמשך שבועיים, שלושה, עדיין יהיו לו כאבי בטן. אם לאותו אדם אחרי חודשיים עדיין ישנם כאבי בטן והוא הולך עם הבטן תפוסה ומחזיק אותה וכואב לו והוא לא יכול לתפקד, זה כבר הופך להיות כאב כרוני. אדם שבר את היד, אנחנו יודעים שלוקח שבועיים שלושה לקלוס, לגשר של איחוי העצם להיווצר. אם האדם סובל אחרי 4 חודשים, אנחנו רואים בצילום שיש קלוס ושהכל סגור, עדיין הולך כך ולא יכול להזיז את היד, זה כבר נחשב לכאב כרוני. אבל אתם יודעים, אנשים יודעים, ואתם ודאי יודעים, שכאב כרוני הולך תמיד עם חרדה. אדם נפצע, אדם נחבל, עובר תאונת דרכים, אוי ואבוי, מה יש לי? אולי אני אצטרך ניתוח, אולי אני אהיה פצוע, אולי אני אהיה נכה. חרדה היא חלק מכאב. חרדה היא חלק מכאב אקוטי. וחשוב לדעת את זה. אדם מקבל כאבים בחזה, אוי, אולי יש לי התקפת לב, אולי אני אמות, מתחיל להיכנס לסרטים, הולך לרופאים, עושים לו את כל הבדיקות, יש לו כאבים בחזה, עושים לו אקו, ועושים לו מוגה, ועושים לו מיפוי עצמות, מיפוי לב במאמץ, ועושים לו צינטור, ועושים לו את כל הבדיקות, וזה נשאר תקופה מסוימת, ולא מוצאים שום דבר. הוא נרגע מבחינת החרדה,
החרדה שלו יורדת, אבל עדיין כואב לו. כואב לו והוא לא מסוגל לקיים יחסים, והוא לא מסוגל ללכת לעבודה, והוא לא מסוגל ללכת לתיאטרון ולקולנוע, והוא לא מסוגל ליהנות, כי כואב לו, למרות שסף החרדה שלו ירד, כי הוא יודע שאין לו התקף לב, והוא יודע שאין לו סתימה בכלי אדם, והוא יודע שזה לא מסוכן, והוא יודע שזה לא ימות. ואז הוא נכנס משלב של חרדה, של anxiety, לשלב השני, של helplessness, של חוסר אונים. כלומר, חרדה, כאב האקוטי, מופיע עם חרדה, ולאט לאט כשהחרדה יורדת בגלל בדיקות ובגלל הסברים, הוא מגיע למצב של helplessness, של חוסר אונים. ואם הכאב ממשיך, אז הוא כבר נכנס למצב של דיכאון. כלומר, כאב שנמשך מעבר לזמן, ונמשך ונמשך, והאדם, ולא משנה באיזה גיל הוא, הוא הופך להיות נכה של כאב. הוא לא מסוגל לישון בלילה. הוא סובל מכל מיני תסמונות. הוא לא מסוגל לתפקד. הוא חי עם הכאב, מסביב לכאב, ביחד עם הכאב. הוא נכנס למצב של דיכאון. והדיכאון הזה הוא לא רק דיכאון פסיכולוגי. הוא גם דיכאון פיזיולוגי. וכפי שאמרנו, פיזיולוגיה ופסיכולוגיה זאת יחידה אחת. היום כולנו יודעים שאנחנו מדברים על פסיכונוירולוגיה, סליחה, על פסיכוביולוגיה. כשיש לי כמות נמוכה של סרוטונין, אני אהיה בדיכאון. כשאני ארגיע את החולה ואתן לו פסיכותרפיה, המצב הנפשי יעלה לו את הסרוטונין. כלומר, ישנם יחסי הגומלין בין הגוף לנפש. יש לנו במערכת העצבים שלנו מרכזים, מרכזים לבקרת כאב. המרכז לבקרת כאב נמצא באזור המוח, באזור גזע המוח. יש שם אזור, לא ניכנס לפרטים של הפרי אקוודוקטל גרי, פרי ונטריקולר גרי, אזורים של תודרבה, אזורים של גזע המוח. באזורים האלה נמצאת מערכת מרכזית לבקרת כאב. ברגע שמגיע תחושת כאב למקום ההוא, לאותו מרכז במערכת העצבים, התגובה היא הפרשה של שני חומרים, של שני נוירוטרנסמיטורים, של סרוטונין ושל אנדורפין. סרוטונין, כולנו מכירים מה זה, שם השלווה הטבעית, הוא גם מוריד את הכאב. ואנדורפין זה המורפינים הטבעיים, האנקפלינים, אותם מורפינים שהגוף משפיע. אדם נפצע, אם לא מזיזים אותו, תוך 20 דקות הכאבים יורדים כל זמן שהוא לא זז, כי הגוף מתחיל להיות מוצף באנדורפינים. חשוב להבין שכשלאדם יש כאבים, הוא צורך גם אנדורפינים וגם סרוטונין. כי גם האנדורפינים וגם הסרוטונינים הם מופרשים מהמוח, מופרשים מאותה מערכת מרכזית מוחית לבקרת כאב, וברגע שהם מופרשים, הגוף מנצל אותם, והם מנטרלי הכאב. אבל כשישנם כאבים חזקים, ושישנם כאבים כרוניים, הצריכה גדולה מהייצור. ואז אם אני צורך יותר סרוטונין ממה שהגוף יכול לייצר לי, יש לי תת רמה של סרוטונין, שהיא מביאה לדיכאון. כלומר, הדיכאון הוא לא רק פונקציה של מצב סטרסי, של מצב פסיכולוגי, של מצב נפשי. הדיכאון הוא גם פונקציה ביוכימית של חוסר בסרוטונין במערכת העצבים המרכזית. ולכן כל מי שמבין את הנושא הזה יודע שכל טיפול בכאב כרוני חייב להיות מלווה בטיפול בדיכאון, וכל טיפול בכאב אקוטי חייב להיות מגובה עם טיפול אנטי חרדתי. ואז בא אליי חולה למרפאת הכאב, ואני רושם לו אל הטרולט או פריזמה או ציפרלקס או כל מיני תרופות, יש כאלה יותר טובות לכאבים, אולי נזכיר אותם אחר כך. אני מוסיף לו תרופה נגד כאבים או אל הטרולט, התרופה הישנה ביותר, ואז הוא מגיע לבית המרקחת, הרופא נותן לו, אומר לו זה ללחץ דם וזה אופטלגין לכאבים וזה לדיכאון. ואז הוא אומר, מה? הרופא שלי חושב שאני פסיכי. מה, הוא רשם לתרופות נגד דיכאון? גם כועס על הרופא, גם זורק את התרופות, גם לא לוקח תרופות שמעלות לסרוטונין, וגם הרופא לא שווה, כי הוא גם חושב שהוא פסיכי, אני בכוונה משתמש במושגים של החולים, והוא גם לא עוזר לו לכאב.
אז אם נצא מהפגישה הזאת ונבין שאי אפשר לטפל בחולה כרוני בלי לטפל בדיכאון, או לפעמים הדיכאון הוא, אתם יודעים, קחו את ה-DSM, לא חייבות להיות מחשבות אובדניות כדי שזה יהיה דיכאון. הרבה מאוד חולים, הכאב שלהם הוא בכלל לא כאב פיזיולוגי. אצל הרבה מאוד חולים, הכאב שלהם הוא כאב פסיכולוגי. הוא כאב שבא ממקומות נפשיים. איזה חולה לא בא ואומר לי במרפאת כאב, מה עשיתי? למה מגיע לי עונש? אנחנו בתרבות שלנו, כי בצער תלדי בנים, כאב הוא עונש. ואנחנו בתרבות שלנו באופן לא מודע, מקשרים כאב או מחלה עם עונש. מה עשיתי לא טוב? והדברים האלה חשוב מאוד להבין אותם, ואני אתן לכם אולי כמה דוגמאות, ואתם תבינו עד כמה הדברים האלה קובעים. הרבה חולים כשרוצים להניש את עצמם, או הרבה חולים במצבים נפשיים מסוימים, בורחים לכאב. רבותיי, כאב הוא מנגנון הגנה. אנחנו בפסיכולוגיה לומדים על מנגנוני הגנה, אבל אנחנו לא יודעים שיש עוד מנגנון הגנה אחד שהוא כאב. כואב לי, אני לא יכול לתפקד. בתרבות שלנו, בריאות זה תפקוד. איך אנחנו מגדירים נוירוטי? כולנו נוירוטים, לכולנו יש סימנים נוירוטים. אבל אם מישהו לא מסוגל לתפקד, הוא נוירוטי. אם זה מפריע לו לתפקוד. אני מניח שאם אני הייתי חוזר הביתה ואומר לי אשתי, נמאס לי מהחולים שלי, נמאס לי מהסטודנטים שלי, נמאס לי מהרופאים שלי, נמאס לי מהכל. אני הולך לים, יושב עם ספר בחוף הים, אני גר ליד הים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הייתה אומרת, בסדר. אבל אם הייתי ממשיך, הייתה אומרת, בא לי להשתגע. יש משכנתה לילדים, יש לעזור, יש אוניברסיטה, יש, צריכים כסף. אם אני הייתי בא, לפחות כך אני מאמין, והייתי תופס את הגב והייתי לא מסוגל לתפקד בגלל כאב, במקום לקבל נזיפות או מבט מה הוא פסיכי, הייתי מקבל אמפתיה. כי אם יש סיבה מספיק טובה לא לתפקד, אז זה בסדר, זה acceptable, זה לגיטימי. כלומר, בתרבות שלנו, אם אדם לא מתפקד, הוא צריך סיבה. וכאב, שזה דבר שאי אפשר בדיוק לבדוק אותו, היא סיבה מספיק טובה. אבל כשאני אומר כאב זה סיבה מספיק טובה, אני לא מתכוון לכך שאדם אומר שכואב לו כשלא כואב לו. האדם באמת סובל. החולה באמת סובל. הוא סובל מכאב, אבל הוא לא יודע שהמקור של הכאב הוא כאב גב. אני מנהל את מרפאת כאב גדולה. ניהלתי את מרפאת הכאב בבית החולים הלל יפה, בלי להשתחצן, הקמתי את מרפאת הכאב הראשונה בארץ האינטגרטיבית. בשנת 78 הקמתי בבית החולים איכילוב את מרפאת הכאב והנוירלגיות הראשונה. עד אז היו רק כמה רופאים מרדימים שהיו עושים חסימות עצב במקום זה או אחר. אבל מרפאה אינטגרטיבית עם גישה פסיכולוגית, עם שילוב של שיטות אלטרנטיביות ושיתוף של בלוקים ותרופות, זו הייתה המרפאה הראשונה שהוקמה בבית החולים איכילוב בשנת 78. ויש לי פה שני חברים, קן ירי ופרופסור וקיל, שהיו עוזרי מחקר שלי אז במרפאה הראשונה, אני חושב זה היה בשנת 78, נכון? אלי, כן. ואת העבודות, אחת העבודות הראשונות על ההשפעה של, על מרכזים במוח, או על, אני אפילו לא זוכר מה הייתה העבודה, נדמה לי, טריציקלים עם דיכור. כן, ACTH. אנחנו בזמנו בדקנו ומצאנו עלייה ב-ACTH בזמן דיכור. כלומר, השפעה של ACTH. לא ידענו, רק עד אז לא ידענו שזו הייתה טעות. משום שמה שאנחנו מצאנו זה אנקפלינים. ואנקפלינים עלו בבדיקה של ה-ACTH. אבל לא ניכנס לזה כרגע. חשוב לדעת שהכאב יוצר במוח את ההפרשה של אותו ACTH, שאגב הוא גם אנטי-דלקתי. כשאנחנו מדברים על כאב, חשוב לדעת שהרבה מאוד, ואמרתי את זה כבר בקודם, הרבה מאוד מהחולים באים אלינו עם כאבים איומים, שהכאבים הם ממקור נפשי, אבל אני לא מדבר על תופעות קונברסיביות, אני לא מדבר על תופעות היסטריות, אני לא מדבר על תופעות של מלינגרינג, אני לא מדבר על תופעות של התחזות, שחייל בא למפקד בצבא ואומר כואב לי הראש, או בא מישהו לרופא ומבקש ימי מחלה ואומר שכואב לו הגב.
אני מדבר על כאבים שהם כאבים פסיכוגנים, כאבים תרצו פסיכוסומטיים, כאבים שאדם סובל מכאב. ורבותיי, כאבי גב בחלק גדול מאוד מהמקרים הם על רקע נפשי. עמוד השדרה בצורה הציורית ביותר הוא הבסיס, הוא היסוד של החיים, הוא היסוד של הגוף שלנו. וכל, ושימו לב, כשישנם כאבים קשים בעמוד השדרה, כאבי צוואר, כאבי גב תחתון, כאבי שרירים, בחלק גדול מהמקרים אתם תמצאו שישנה בעיה או בזוגיות או עם הילדים או בעבודה עם הבוס. כלומר, כשעמוד השדרה, היציבות הכלכלית הרגשית שלנו נפגעת, בהרבה מאוד מקרים כאבים עם כאבי גב. ורוב כאבי הגב הם כאבים, כפי שאתם יודעים, שהם לא כאבים עם סימנים נוירולוגיים. וכשדיברנו על מצבים של היסטריה, מהם היסטריה של כאבים, החולה לא מודע לזה שהמקור של הכאב הוא נפשי. יש הרבה פעמים שהכאב מתחבא לו, מסתתר לו, כדיכאון, כלומר יותר נכון, הדיכאון מסתתר ככאב. ואנחנו מכירים את התופעה של mask depression. Mask depression זה דיכאון שהוא מוסווה בכאב. ומגיע אליי, אני אומר חולה כי זה מופיע יותר בנשים, לפחות לפי הניסיון שלי, מגיעה חולה למרפאה עם כאבי גב, עם כאבי גב או עם כאבים בכל מקום אחר, ואני שואל אותה, ואני רואה שהמצב רוח שלה הוא לא הכי טוב בעולם, אני שואל אותה, איך את ישנה בלילה? כדי לקחת אנמנזה לגבי דיכאון. היא אומרת, איך אני יכולה לישון? עם כאבים כאלה אפשר לישון? ואני שואל אותה, איך התאבון שלך? אז היא אומרת, הרדתי 10 קילו מהמשקל שלי, כי מי יכול לאכול? אני מלאה בכדורים. ואיך מצב הרוח שלך? איך יכול להיות מצב רוח אם אני סובלת מכאבים? ויש לך עצירות? יש לך חולה, חוץ מאשר מחשבות אובדניות, את כל הסימפטומים שה-DSM דורש, או חלק גדול מהסימפטומים שה-DSM דורש, כדי שנגדיר את החולה כחולה דיכאונית. אבל היא מייחסת את כל הכאבים, או לתרופות שהיא לוקחת, או לכאב שהיא סובלת ממנו. ודווקא החולים האלה, דווקא החולים או החולות האלה, מגיבים מצוין למינון קטן של תרופות נגד כאבים. סליחה, תרופות נגד דיכאון. הם לא צריכים תרופות נגד כאבים. מינון של 20 מיליגרם של אלטרולט, התרופה הישנה והטובה לכאבים, או מינון קטן של SSRI, מוריד להם את עצמת הכאבים בצורה מאוד מאוד גדולה, ומשפר להם את מצב הרוח. ואת הדברים האלה חשוב מאוד לדעת. הכאב הוא מנגנון הגנה, והכאב מבריח אותנו. לדיכאון שווה כאב. דיכאון שווה כאב. טיפול בכאב שווה טיפול בדיכאון. בהרבה מאוד מקרים, לא רק. כשמדובר בכאבים של סרטן או בכאבים אחרים, אני בהרבה מאוד מקרים מצליח עם תרופות אנטי-דיכאוניות. ועם קצת שינויים קוגניטיביים, ואולי אפילו עם טיפול קוגניטיבי התנהגותי, לשנות את הכאב, להסיט אותו. ישנם מחקרים שיראו שאפשר להפוך חולדות למזוכיסטיות. כלומר, אם אני לוקח חולדה במעבדה ונותן לה אוכל שהיא מאוד אוהבת, וכל פעם שהיא מקבלת את האוכל אני נותן לה מכת חשמל קטנה ומעלה את המינון של מכות החשמל, היא בסוף תהנה ממכות החשמל. היא תקבל את מכות החשמל כדי לקבל את האוכל הטעים. חלק גדול מחולי כאב, אנחנו יכולים לעזור להם בטכניקות היפנוטיות. לא חייבים להכניס את החולה לטרנס היפנוטי עמוק, אבל שיטות היפנוטיות, טכניקות היפנוטיות, יכולות לשלוט טוב בכאב. משום שהכאב תמיד מופיע עם ספזם שרירי. חלק גדול מההרפיה, חלק גדול משחרור, חלק גדול מסוגסטיות, יכול לעזור לחולה. ואנחנו יכולים להשתמש בבן הזוג או בת הזוג של החולה, כזה שייתן את הסוגסטיות. כזה שייצור את התנאים. כזה שיגיד לו, עכשיו תשכב, כמו שהרופא אמר, ותעצום את העיניים, ותכניס את האוויר דרך האף, ותוציא אותו דרך הפה, ותגיד, לא כואב לי, לא כואב לי, או דברים מסוג זה. אתם יודעים, התחלנו פה, פרופסור קוסלובסקי התחיל בדברי תורה. מה כתוב בכתבים שלנו? החש בראשו יעסוק בתורה. מה זה החש בראשו יעסוק בתורה? כואב לך הראש, תתעסק במשהו אחר, תשיח את דעתך.
דיסטרקשן, השכה, היא אחד הדברים הטובים ביותר נגד כאבים. אם כואב לאדם והוא בכל זאת הולך לעבודה ובכל זאת מתפקד ולוקח כדור, הרבה יותר קל לו מאשר אם הוא שוכב במיטה וכל הקשב שלו נמצא לכאב. והכאב הוא כמו מעגל קסמים. כואב לו מכווץ שרירים, כיווץ שרירים זה מעגל קסמים, עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. כלומר, הכאב זו תופעה פסיכופיזיולוגית שקשורה אחת בשנייה ואי אפשר להפריד בין החלק, בין המרכיבים הפסיכולוגיים והפיזיולוגיים. אם האדם מבין שלכאב יש תפקיד, או אם האדם מבין שהכאב זו תחושה שאפשר לנטרל אותה, ואם אני נותן לחולה טכניקה פשוטה, היפנוטית, למשל, כל מי שלמד קורס בהיפנוזה למד להלחש את השן שלו בקורסים הראשונים. לוקחים את האצבע, מרדימים את קצה האצבע, שזה דבר מאוד מאוד פשוט. אחר כך אני לוקח את קצה האצבע, שם על המקום של השן, ומעביר את ההרדמה מהאצבע לשן, והשן פחות כואבת והשן רדומה. וטכניקות נוספות. אם אני נותן לחולה, החולים מרגישים שהכאב הוא עונש בלתי נשלט. הם נכנסים לכאב והכאב שולט בהם. אם אני מסוגל לתת לחולה כלי שיוריד את הכאב שלו מדרגה 8 לדרגה 6, לא רק שהורדתי לו את הכאב מ-8 ל-6 או מ-9 ל-7, אלא גם נתתי לו תחושה שהוא לא נשלט על ידי הכאב, שישנו איזה משהו מלמעלה שהורס אותו, אלא נתתי לו תחושה שהוא שולט במצב. וכל אחד מאיתנו יודע מהי תחושת שליטה. תרשו לי להביט רגע על השעון, בסדר, יש לי עוד כמה דקות. אני רוצה לספר לכם כמה מקרים, שהם מקרים שנותנים לנו דוגמה מאוד טובה. אתם יודעים מה זאת אמונה תפלה? אמונה תפלה זה כל מה שאתם מאמינים ואני לא מאמין. כי מה שאני מאמין זה לא תפלה. זה היה פתיח. הייתה חולה שהגיע אליי למרפאת הכאב, ואישה צעירה, 37-38, כבויה, עם כאבים איומים בחצי גוף. כאבים עם רגישות, אי אפשר היה לגעת בה. ואנחנו מכירים בנוירולוגיה תופעה שנקראת תלמיק פיין, או כאבים תלמים. התלמוס, שזוהי המערכת המרכזית לתחושה, לא לכאב, לתחושה. כשיש בו אירוע מוחי, ישנה תופעה נוירולוגית מאוד מוזרה שנקראת אנסטזיה דולרוזה. כלומר, זה contradiction in terms, שינוי של משמעויות. אנסטזיה בנוירולוגיה זה חוסר תחושה מוחלט. דולרוזה זה כאב. כלומר, חוסר תחושה מכאיב. והמחלה הזאת היא מחלה איומה, שהחולים באמת לא מרגישים את הגוף, שהם נוגעים הם לא מרגישים, אבל בתחושה פנימית יש להם צריבה, החולים מתארים את זה כמו ששופכים עליהם חומצה, כמו שדשים להם את האור במסכינים, כמו שמקלפים להם את האור ושופכים מלח, תיאורים דרמטיים ביותר. הבחורה הגיעה, עברה כמה מרפאות כאב בארץ, וחשבו שיש לה באמת תסמונת תלמית, זה מאוד מאוד התאים, אבל לא מצאו שום דבר ב-MRI ולא מצאו שום דבר בצילומים, והיא לא הגיבה לליריקה ולסימבלטה וגם הפנטין ולכל התרופות שאנחנו נותנים לכאבים רומטיים. הנרקוטיקה רק טמטמה אותה, מריחואנה רפואית אז לא הציעו לה בגלל שזה עוד לא היה, אז אני מדבר על לפני כמה שנים. ובאיזשהו מקום היא הגיעה אליי. היא הגיעה אליי למרפאה ואמרתי בליבי, מה יש לעשות? אף אחד לא יודע מה יש, זה כאבים איומים. אולי... וישבתי ודיברתי איתה. והיו לה את כל הסימפטומים של דיכאון. אבל דיכאון יכול להיות ראשוני, ודיכאון יכול להיות תגובתי. אישה בת 38, אימא לשני ילדים, שלא מסוגלת לתפקד עם כאבים איומים, פלא שהיא בדיכאון. כלומר, צריך לדעת שדיכאון הוא לפעמים תגובה נורמלית ולא תגובה פתולוגית. וישבתי ודיברתי איתה, ובין השאר באנמנזה שאלתי אותה, היה למישהו משהו כזה? לא. את מכירה את זה? לא. היה במשפחה, שאלתי ממה האבא מת, ממה האמא מתה, אז האמא מאוד מאוד זקנה, ויש לה סכרת ולחץ דם, וגנגרנה ברגל, ומיליון ואחת מחלות. והאבא, היא אומרת לי, מת מירוע מוחי, אבל לא מה שיש לי, ככה היא תפסה את השאלה, לא מה שיש לי. אז אמרתי, מה קרה לאבא? ואז היה שקט של כמה דקות.
היה שקט של כמה דקות, והיא אומרת לי, קשה לי לדבר על זה. אני אומר לה, בואי ספרי לי. אז הסיפור הוא כזה. כמה שנים קודם לכן, האב קיבל אירוע מוחי קשה ביותר, עם דימום מוחי מסיבי, ושכב בלי הכרה בבית חולים. היא הייתה מטופלת בילד בן 3.5, ובתינוק בן תינוק, או תינוקת בת 3 או 4 חודשים, כשהתינוקת ינקה, המצב הסוציו-אקונומי שלהם היה קשה ביותר, בעלה עבד שעות מאוד מאוד ארוכות, עבד בבוקר במקום אחד, ואחר הצהריים עבד בניקוי חדרי מדרגות, כדי לפרנס את המשפחה, וכשהאבא נכנס עם אירוע מוחי והיה בלי הכרה, יש לה 6 אחים ואחיות, שעשו משמרות מסביב לאבא 24 שעות ביום. והיא לא יכלה לעשות משמרות מסביב לאבא, כי היה לה גם תינוק בן 3.5 שנים שלא היה לה מטפלת, וגם היא הניקה את התינוקת שלה. ואז המשפחה, האחים שלה ירדו עליה. תתביישי לך, עד שהיית ילדה קטנה, שהאבא אהב אותך יותר מכולנו, לא אכפת לך עליו, את שמה עליו, וזה, ונזפו בה, והשפילו אותה, וכשהייתה באה לכמה דקות עם התינוקת, לכי, לכי, הרי אנחנו יודעים שאת עושה הצגות ולא אכפת לך מאבא. אב נפטר אחרי כמה זמן, ובשבעה, במשך 7 ימים, התעללו בה. את הבת שאבא הכי אהב, את לא אכפת לך ממנו, ממש התעללו בה בצורה לא רגילה, והיא ישבה ושתקה, הרגישה לא טוב, הרגישה רגישה ישבה. ואחרי כמה זמן, היא התחילה לפתח את הכאבים האלה. ולא קישרה את הקשר, ואף אחד לא קישר את הקשר, בין האירוע המוחי הקשה שהאבא עבר, לבין תסמונת הכאב שהופיע שנה לאחר מכן. ואז אמרתי לה, יכול להיות שזה קשור? אז היא אומרת לי, לא, לא יכול להיות, הרי זה לא, כלומר, היא לא קישרה את זה. ואני חשבתי שלאור זה שה-MRI תקין, ועשיתי תקין, והבדיקות והרפלקסים של התקינים, ואין לי שום עדות, ולא היה לאף אחד עדות שהיה לו אירוע מוחי, ותמונת הכאב היא מידליין, היא בקו האמצע, בדרך כלל שישנם כאבים, יש הצטלבות של העצבים, והגבולות הן גבולות קצת יותר ימינה או קצת יותר שמאלה, כלומר היה לי משהו קצת נוירולוגי שלא התאים, אני ישבתי ודיברתי איתה הרבה על האבא ועל רגשי האשמה ועל מה שקרה לה, כי מאז היא לא ראתה את האחים שלה והיה איזה נתק במשפחה וזה הציק לה והייתה בוכה וחושבת על האבא. אז אני שאלתי אותה, תוך כדי שיחה ותוך כדי דברים, מה את חושבת? את חושבת שאם אבא שלך היה חי הוא היה מבין את זה? זאת אומרת, בוודאי, אבא שלי לא ראה אב אותי, ואבא שלי הייתה לו רגישות לילדים, ואבא שלי כשילד היה חולה, הוא היה מחוזר יותר מוקדם מעבודה ויושב איתו. היה לאבא כנראה כזה חם ומאוד רגיש. אמרתי לה, מה את חושבת שאם אבא שלך היה חי, היה הכי משמח אותו בעולם? היא אומרת, אני לא יודעת. אמרתי לה, תחשבי, תבוא אליי בעוד שבוע ונדבר, וכמובן התחלתי בטיפול אנטי-דיכאוני. אבל זה גם התחילו החברים שלי במרפאות כאב אחרות. אחרי שבוע היא באה ואומרת לי, תשמע, אבא שלי היה נורא שמח, הוא היה איש דתי, והיה נורא שמח אם הייתי תופרת פרוכת לארון הקודש של בית הכנסת לעילוי נשמתו וזה, אבל אנחנו יודעים שפרוכת כזאת עם כתיפה, עם עבודה, עם סריגת יד, עם חוטי זהב, זה דבר מאוד מאוד יקר. אמרתי לה, אני מציע לך, תדברי עם בעלך, תקחי הלוואה ותעשי את זה. היא דיברה עם בעלה, הם לקחו הלוואה, היא תפרה את הפרוכת, היא עשתה טקס זיכרון לאבא בבית הכנסת. אמרתי לה, עכשיו תלכי לבית הקברות לבד ודברי עם אבא. זה היה הטיפול. אך לאט לאט הכאבים ירדו, התחושה השתפרה במשך חצי שנה, הכאבים הלכו וירדו, הלכו וירדו. כלומר, חלק גדול מרגשי האשמה, חלק גדול מהסבל שאנחנו סובלים, הוא מתורגם לכאב. אבל לא רק דברים שאנחנו מרגישים יותר או פחות אשמים בו. הייתה לי חולה עם וסטיבוליטיס. וסטיבוליטיס זה כאבים מאוד מאוד קשים באזור הערווה, באזור הנרתיק. ויש תופעה של וסטיבוליטיס ווגיניזמוס, אני לא צריך לפרט, אני מניח שכולכם מכירים את זה, לפחות את המושגים. זו הייתה בחורה שמגיל ההתבגרות לא יכלה
לשטוף את עצמה באזורים האינטימיים. בשלב מסוים, כשהיא הלכה, הייתה צריכה ללכת לבדיקה גניקולוגית, כי התחילו לעשות ברורים מה קורה ולמה היא לא יכולה לגעת בעצמה. היא לא הייתה מסוגלת לגעת בעצמה מבחוץ באצבע. הרדימו אותה בהרדמה כללית, זה קצרה, כדי לאפשר לה בדיקה וגינלית, כדי שרופא יוכל לעשות בדיקה וגינלית. והאישה הזאת עברה את כל החיים שלה עם הכאבים האלה שהלכו והחמירו, וכמובן אישה שלא קיימה בחיים שלה יחסי מין, אישה שלא התחתנה והגיעה אחרי גיל 50 אלינו למרפאה, ועברה מרפאות ועברה טיפולים ועברה היפנוזה ועברה כל מה שאפשר. ובאיזשהו מקום היא באה למרפאה בגלל כאבים ברגל, היו לה כאבים בגב, ואז כשהיא העלתה את כאבים בגב ממקור עצבי, איזה לחץ על עצב. אבל אז שהיא דיברה על זה ולקחה את האנמנזה, אז התחלנו גם לדבר קצת יותר ויותר. ואני אעשה לכם את הסיפור הארוך כסיפור קצר. הבחורה עברה אביוז מיני קשה בתור תינוקת קטנה על ידי האבא שלה. והיא הדחיקה את זה בצורה שהיא לגמרי לא זכרה את זה. ובתהליך של היפנוזה, של לעורר זיכרונות, הדבר הזה עלה בצורה מאוד מאוד עדינה. כמובן, בתהליך ההיפנוטי אמרתי לה שהיא לא תזכור את מה שהיא אמרה, היא תזכור מה שהיא כן צריכה לזכור, היא לא תזכור את מה שהיא לא, כמו שאנחנו עושים בתהליכים היפנוטיים, לא לזכור דברים שיכולים לעורר חרדה, המוח שלה יחליט, או היא תחליט, אותה תקרה שלה תחליט, לא משנה איך תקראו לזה, מה לזכור ומה לא לזכור. והיא התעוררה, ולא זכרה שום דבר כמובן, ולאט לאט, תוך כדי שיחות, היא דיברה עם האחות שלה, ותוך כדי שיחה היא העלתה את המחשבה, תראו איך המוח שלנו פועל, היא העלתה את המחשבה לאחותה שהיא לא יודעת מה קרה ואולי עשו לה משהו כשהילדה ילדה קטנה. אז אחותה אמרה, בלי אבא עשה את זה. ואז התחילו להתעורר זיכרונות. הבעיה הייתה קשה כי האב נפטר, וגם אם האב לא היה נפטר זו הייתה בעיה קשה. הטקס היה טקס מאוד ביזרי, מה שלפעמים צריכים להתאים את הטקס לתרבות, וחלק מעבודה עם כאב היא עבודה עם תרבות, והיינו צריכים להתאים מה היא תעשה כדי לכעוס על האבא ולהגיד לו שהיא כועסת עליו. אני לא אכנס לפרטים, כי אלה לא פרטים כל כך נחמדים, אבל אתה צריכה ללכת לבית הקברות ולעשות משהו, לא משנה מה. משהו שמתאים לתרבות, משהו שמעלה את הכאב, משהו שגומר איזשהו unfinished business. לאחר מכן הכאבים ירדו, היא לא הייתה לגמרי מסוגלת, היא הייתה מסוגלת לשטוף את עצמה ולרחוץ את עצמה, מה שהיא לא הייתה מסוגלת לעשות מגיל ההתבגרות ועד שהיא הגיעה לטיפול. היא הייתה שוטפת את עצמה עם הטוש כשהזרם היה מאוד מאוד חלש מרחוק, היא אף פעם לא סיבנה ולא נכנסה לתוך בשום מקום. וזוהי עוד דוגמה של דברים שקורים ואנחנו לא מודעים אליהם בכלל. אתם יודעים שתרבות מאוד מאוד חשובה. אתן לכם עוד דוגמה שלא קשורה לכאב, שבקרב עולי אתיופיה ישנה תופעה שנקראת זר. זר זו תופעה שאתם רואים חולה פסיכוטי, בהגדרות שלנו ההתנהגות היא התנהגות פסיכוטית, זה סוג של דיבוק, כלומר נכנס בו איזה שד בתוך אותו בחור אתיופי, והוא מתנהג בצורה פסיכוטית לחלוטין. הבנתי את הרמז, אני כבר מסיים. ואז מה היו עושים? היו לוקחים את החולים האלה ומאשפזים אותם בבית חולים פסיכיאטרי, ונותנים להם תרופות אנטי פסיכוטיות. שום דבר לא היה עוזר. אבל אם היו מביאים את הקייס, את ראש השבט או את הכהן דת, שהיה עושה טקס גירוש שדים, זה היה עובד. כלומר, חייבים להתייחס גם למוצא, גם לתרבות, גם לאמונות התפלות, גם לעין הרעה שמישהו אולי עשה לו.
ורק בדרכים האלה, שהם דרכים פסיכולוגיות, דרכים של תחקור, דרכים של שיחות, דרכים של סבלנות, אפשר להגיע לפתרון הכאב. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור קרסו. אני אאפשר שתי שאלות, מחשבות, הערות. הגיגים. הגיגים. כן, בבקשה. לצורך כך התכנסנו. חלק גדול מטיפול פסיכולוגי, כפי שאנחנו כולנו יודעים, זה הקשבה. וצריך לחשוב קצת מחוץ לקופסה. משום שכל מרפאת כאב, הדבר הראשון שעושים זה דוחפים מחט עם סטרואידים. הדבר השני שעושים זה נותנים אינפוזיה עם מגנזיום. עכשיו, כאב זה לא, זאת לא התחושה. כאב זה, זה, זה מצב נפשי. כי הכאב הוא בלתי נמנע. הסבל הוא בחירה. עכשיו, החולה יכול לבחור בחלק מסוים של הכאבים. אני לא מדבר על כאבי סרטן, על כאבים סופניים. אבל בחלק גדול למקרים, החולה יכול לבחור אם הוא סובל או לא. צריך לבדוק מהו הסקונדרי גיין של הכאב, מה הרווח המשני שהכאב נותן לו, מה הוא לא מתפקד ומה הוא לא עושה שהוא היה רוצה לעשות. כלומר, הטיפול בכאב ומרפאת כאב חייב להתחיל מרעיון פסיכולוגי בכלל. גם כאבי ראש, גם מיגרנות, שכיחות של מיגרנות, שזה משהו אשכרה פיזיולוגי, היא יותר גדולה במצבי דחק. מה זה חלק גדול ביותר מכאבי הראש, הכרוניים? זה tensional type headache. Tension זה גם psychological tension וגם physiological tension. את רואה חתול, את עושה לו פס, מכווץ השרת כל שרירי הצוואר. אנחנו פועלים אותו דבר. חולה אומרים לו, תהיה רגוע, תהיה רגוע, תהיה רגוע, הוא רגוע, רגוע, רגוע. הולך לישון בלילה, חולה משהו, מתכווץ. קם בבוקר עם כאבי ראש. וזאת רק ההתחלה. עוד, כן, בבקשה. כמה אתה רואה אולי סיכון בניית נרטיב כזה, אישיות או ביוגרפיה שיכול אולי באיזשהו שלב להתרסק אולי עוד כושמציות חיצוניות? אני לא בטוח שהבנתי את השאלה, אבל גם אם יש סיפור נרטיב כזה שהוא הפנטזיה של החולה, אז אפשר לעבוד עם הפנטזיה. כלומר, זה כמו שאתה עושה טיפול, ניקח קיצוניות אחרת, עושה טיפול פסיכואנליטי לחולה, ואתה אומר לו, תספר לי מה חלמת בלילה, והוא בא מספר לך חלום, ואחר כך הוא צוחק, המצאתי את החלום עכשיו. לא המצאת אותו עכשיו, חלמת אותו עכשיו, זה חלום שעובדים עליו בדיוק אותו דבר. אתה מבין? כלומר, זה אם אדם יש לו נרטיב מסוים, זה הנרטיב שלו. למרות שאתה לא יודע אף פעם מה הקשר של פנטזיה ומה הקשר של אמת. כלומר, זה שמישהו מאשים, אנחנו כולנו מכירים מצבים שילדים, יש להם חשד שההורים עשו להם אביוז מיני ודברים לא היו. זה מאוד מאוד מסוכן להתייחס לזה ולחזק את זה. אבל אתה צריך להיות פסיבי ולעבוד דרך זה. לא להצדיק, אתה לא יכול לדעת. אבל אם אדם ממציא משהו, זו בשבילו המציאות. איך אמר פעם בודהה, המציאות בעיני המתבונן, וזאת בשבילנו המציאות שאיתה אנחנו יכולים לעבוד. כי אם אני אגיד לו לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא עשיתי שום דבר, אולי עשיתי פיקסציה של אותה בעיה. תודה רבה.